בלי הארנק הזה. מי נתתם ארנק? אני לא יודע מה אתם מדברים, אתם קצת מדומיינים נראה לי, הרבה שתיתם יין אולי בשבת. לא נתתם לי כלום. והם שואלים את רבי מאיר, אומרים לו, אתה למה לא נתת לו את הארנק? למה אתה שמרת את הארנק אצלך ולא נתת לו? ואנחנו נתנו לו. אמר להם רבי מאיר, אני לומד מהשמות של האנשים על המהות שלהם. קוראים לו קידור. יש פסוק שאומר, קידור תהפוכות המה, אנשים לא אמון בם, עם לא אמון בם. אנשים קידור תהפוכות המה, אין אנשים מפחפכים, אין בהם אמון. אז שמעתי שקוראים לו קידור, אמרתי, זה בן אדם שאי אפשר להאמין לו. לכן עשיתי מה שעשיתי. הגמרא שם ממשיכה לספר, אבל זה לא העניין שלנו. אבל תראו מה זה העניין של שם. רבי מאיר הבין מהשם של הגוי הזה, שזה אדם שאי אפשר לסמוך עליו. זה לא לגבי כל אחד. יש אולי גוי, שכן אפשר לסמוך עליו. תודה רבה, הנה הרבה שמצא לנו את הגמרא, צוות יומא, יפה מאוד יישר כוח. הנה, כן. רבי יהודה ורבי יוסף. בסדר גמור, תודה רבה. רבי יהודה ורבי יוסף. זכרנו את רבי יהודה, את רבי יוסף לא זכר. אולי תסערו עליו. תודה. אז בכל אופן אנחנו רואים מה זה המשמעות של השם, וזה רוצה התורה ללמד אותנו. הקדוש ברוך הוא פותח באלה שמות בני ישראל, ללמד אותנו על המשמעות של השם, על המיוחדות. ועד כדי ככה אנחנו רואים את המיוחדות של השם. הדמות המרכזית בתורה בכלל, מי זה? הדמות המרכזית בתורה. מי הוא? משה רבנו. משה רבנו. מי נתן את השם למשה רבנו? אתם חשבתם על זה פעם? מי? בת ים. הייתה גזירה של פרעה, כל הבן הילוד, היאורה תשלחו, וכולנו מכירים שאמא שלו ראתה, מזר את הילד כי טוב הוא, תשים אותו בתיבה, ושם אותו בתיבה, ולמרות שהייתה גזירה של פרעה, שצריך להרוג את כל הילדים, מי מציל אותו מהיאור? דווקא הבת של פרעה, בת ים. היא משיטה את ידה ומצילה אותו, המדרש שם מספר מה היה. והיא נותנת לו את השם, כי מן המים ישתיו. והיא נתנה לו את השם. תראו, זה כל התורה שלנו. מי נתן? משה רבנו, גדול הנביאים, זה שהושיע את עם ישראל ממצרים. השם שלו, המשמעות של השם שלו, מי נתן לו את המתנה הזו? בת ים. זה לא ההורים שלו, זה לא מישהו אחר. למרות ששואלים, אז צריך פה אותו משוי, כי מן המים משתיו, משו אותו. למה משה? שוב אנחנו חוזרים למהות שלו. משה רבנו הוא מושיע, הושיע את עם ישראל ממצרים. משה רבנו יש לו מהות, יש לו תכונות מיוחדות. זה השם שלו. אז זה גם משו אותו מן המים, אבל הוא גם אחד שמושיע. איפה ראינו שמשה רבנו בפרשה שלנו? בכמה אירועים מושיע. מה היה הראשון? ראה איש מצרי. מכה שברי, מה עושה? וירא כי אין איש, הורג אותו וטומן אותו בחול. תראו, משה רבנו וירא, הוא מסתכל. לפני כן, משה רבנו יוצא ורואה את עם ישראל בסבלותם, עובדים בפרך. המדרש מספר שמה שהוא היה בא, עוזר להם להרים את הדברים והיה בוכה.